שלום וברכה. היום נדבר על סימני החג שאנחנו נוהגים בראש השנה, וכל אחד איזה יהי רצון אומרים בשעת האכילה. הסימן הראשון שאנחנו משתמשים בו זה תפוח בדבש. לוקחים תפוח, טובלים אותו בדבש, כן? ומאחלים שיהיה שנה טובה ומתוקה כדבש. יש כמה סוגי דבש, דבש דבורים, יש כל מיני סוגים, כל מיני טעמים, אבל זו הנקודה של התפוח בדבש. הדרך הרמז, דבש, זה גימטריה אישה, יש בזה כמה דרשות בעניינים, והתפוח מסמל את האיש כתפוח בהצייר, כנדודים בין הבנים. יש בזה הרבה עומק, גם פשט, רמז, דרוש וסוד, למה דווקא תפוח, למה דווקא דבש. פרט נוסף שחז"ל מביאים בהלכה, שאומרים עליו יהי רצון, זה הגזר. ואז אומרים בשעת אכילת הגזר שני עניינים. דבר ראשון, יהי רצון שהשם יגזור עלינו גזרות טובות. דבר שני, קרא רוע גזר דיננו. שאם נגזר על האדם גזרה כזו או אחרת, אז אנחנו אוכלים את הגזר, ודרך השורש של המילה גזר משתמשים בשני המובנים, גם קרא רוע גזר דיננו, וגם העניין הזה שגזור עלינו גזרות טובות. דבר נוסף שכתוב בהלכה, שמשתמשים בו, זה הסלק. למה? זה שני בחינות. דבר ראשון, שהסתלקו אויבינו, שזה של סלק וסילוק, או שוב, משתמשים בשורש של המילה, לסלק את כל העניינים הרעים והחמורים. דבר נוסף שכתוב בספרים, זה התמר, שיתמו אויבינו, ויתמו מבקשי רעתנו. כל העניינים האלה, שוב, מהשורש של המילה התמר, כמובן נוהגים לאכול גם ראש של דג או ראש של איל, שנהיה לראש ולא לזנב, ורימון, שירבו זכויותינו, מצוותינו כרימון. כתוב בספרים שמספר הגרעינים ברימון זה בדיוק 613, כנגד תרי"ג מצוות. יש גם עוד כל מיני מנהגים של קהילות מכל מיני סוגים, למשל יש כאלה שכתוב בספרים שאוכלים קישואים, יש כאלה שאוכלים רוביה, אומרים ירבו זכויותינו, או יש שם פריה ורבייה שירבו צאצאינו וכו'. כל מנהג, קהילה לפי מנהגה. קוריוז, פעם הייתי אצל חסיד שראיתי שהוא שם פופקורן על השולחן בראש השנה, אמרתי לו מה זה? אז הוא אמר לי, הפופקורן לפני שהוא קופץ, הוא גרעינים צהובים קשים ששוברים את השיניים. אבל אחרי ששמים אותו קצת עם חום, קצת עם שמן, אז הוא מתפרץ, ומחתיכת אבן כזאת ששובר השיניים, יוצא לבן, טעים, מתוק. זאת אומרת, כל יהודי, בהתחלה שמנסים לקרב אותו ליהדות, בתחילת דרכו בעבודת השם, הוא שובר, הוא קשה, הוא לא נוח, אין עליו ברכה, אבל אחרי שקצת מחממים אותו עם שמן, זאת אותיות הנשמה, וקצת מלבבים אותו, פתאום יוצא פלא, מתפרץ ממנו אור לבן, או נקי, או מיוחד. אז כל קהילה וכל חסיד לפי עניינו, אבל הנקודה היא של למצוא עילה וסיבה לברך אחד את השני, לכתיבה וחתימה לשנה טובה ומתוקה, וגם לעורר את הזכות שהקדוש ברוך הוא יראה לנו זכויות. הנקודה האמיתית והפנימית, הרב מביא בשיחה שכתוב בזוהר, 3 קשרים מתקשרים זה בזה. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא והתורה. שואל הרב שאלה מעניינת, שלקשר 3 דברים מספיק 2 קשרים. למה 3 קשרים? אז אומר שיש 2 כיוונים למעגל. כיוון אחד, שעם ישראל דרך התורה והמצוות מתקשר לקדוש ברוך הוא. זה הצד הרגיל של המעגל. אבל הצד הפנימי העמוק, שלא רואים אותו כל הזמן, זה הקשר הפנימי בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא ללא קשר לתורה. ושם השורש המחילה, שם השורש הכתיבה טובה. זה כמו אבא וילד. יש פעמים שהילד מתנהג יפה, הוא מקבל מתנות לפי רמת ההתנהגות שלו. אם התנהגות הולמת, הוא מקבל יותר, התנהגות פחות טובה, מקבל פחות. אבל יש שורש עצמי פנימי, שמתגלה בזמנים מסוימים, אם הילד חולה, או יש געגוע, או עניינים מסוימים, מתגלה שורש פנימי של אהבת האבא לבן, אפילו בלי שהוא עושה מצווה כזו או אחרת. בלי שהוא מקיים תורה או כזו או אחרת. זה אהבה עצמי שמתגלה בין אבא לבן, שהוא תינוק עדיין, שעדיין לא יודע מה מותר, מה אסור, וכל העניינים האלה,
אז מתגלה אהבה עצמית בין אבא לילד. אז ככה גם הקדוש ברוך הוא זה בחינת אבינו מלכנו, עם ישראל בחינת תינוקות, וכל יהודי הוא בחינת תינוק שנשבע, או תינוקות של בית רבן שלו חטאו וכו' וכו', שיש לו הבל פה עצמי, נזכה בעזרת השם לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה.